אוקיי, אנחנו נתחיל. שלום לכולם, זה המפגש השישי, בעצם המפגש האחרון של ההשתלמות בנושא וורדפרס. היום אנחנו נדבר על הגדרות ניהול ונסכם למעשה את ההשתלמות. אז בואו נתחיל. אז מה שנלמד היום, נלמד על Theme Options, שזה ניהול הגדרות תבנית, שאנחנו ניכנס לזה ככה לעומק, טיפים ועדכונים לעתיד לבוא. אנחנו נעבור על כמה דברים ככה אחרי שנסיים עם הגדרות תבנית, נעבור על כמה טיפים. מה עשינו במפגש הקודם? אז ככה, היה לכם מפגש קודם עם מירי, שלימדה אתכם ככה על בניית סרגלי הניווט. אני משתדל, כן, שישמעו אותי. אוקיי, למדנו איך לטפל ווידג'יטים ולסדר את העמוד הראשי ויצרנו עמוד צור קשר. זה מה שהיה במפגשים הקודמים. אני מקווה שאתם שומעים אותי יותר טוב, אני הרמתי את הקול. אוקיי, ווידג'יט, מה זה ווידג'יט? אז זה קיצור דרך גרפי. ממשקים קטנים ויעילים מאפשרים ניהול נוח ומהיר של תצוגת התוכן באתר, זה כמו שהסבר לכם במפגש הקודם. זה מאפשר הוספה מהירה של פיצ'רים חברתיים. תפריטים, סרגלי הניווט, הם מבטאים את ארכיטקטורת התוכן שעליה דיברנו רבות. סרגלי הניווט נתונים לשליטה מלאה של מנהל האתר, כמו שאתם יודעים. סרגל הניווט מכיל עד 4 רמות, אנחנו מזכירים לכם, עד 4 רמות. כמה נקודות להדגשה, ניתן ליצור שני סרגלי ניווט, אחד מעל הלוגו, שהוא מיועד לתוכן קבוע כמו צור קשר, דרכי הגעה לבית הספר, שזה תוכן שהוא לא משתנה, וסרגל ניווט מתחת ללוגו, שהוא בעצם מכיל תוכן דינמי, שזה בעצם הליבה של האתר. תלמידים, כתבות, תכנים להורים וכן הלאה. אתרי מגמה וכן הלאה. האזור השמאלי של הדף הוא מכיל ווידג'יטים ואנחנו מזכירים שהוא אזור קבוע והוא מופיע לכל אורך האתר. הוא לא משתנה. מה שחשוב זה לא להעמיס בכמות הווידג'יטים שבעמוד הראשי ובצד שמאל. סך הכל 3-4 ווידג'יטים. מה עוד? נמלץ להזין תקציר בפוסטים מאחר והוא מופיע בסליידר ובווידג'יטים. אוקיי, זה מופיע בסליידר ובווידג'יטים, לא בפוסטים. במידה ולא מזינים תקציר, נמשך תוכן מתוך גוף הפוסט. אז זה ככה להזכיר לכם. בווידג'יט מסוג CNews 2 Columns מגזין שהוצג לכם במפגש הקודם, אז ככה, זה איזשהו טיפ, על מנת שלא יוותר מצב של שבירת שורות, יש להקפיד על כתיבת תקציר באורך שווה בין העמודות של עד 4 שורות, כך שאורך הכותרות יהיה זהה. אורך הכותרות צריך להיות זהה בין שני הווידג'יטים למעשה שמופיעים לכם. מופיעים לכם הרי שני ווידג'יטים, אחד על יד השני, זה ווידג'יט כפול. אז מה שחשוב בעצם זה שהאורך הכותרות הוא יהיה זהה, וגם התוכן שאתם כותבים שהוא יהיה זה, שהוא יהיה מקביל מבחינת האורך של התווים פחות או יותר, כדי שלא יהיה מצב של שבירת שורות, זה פשוט נראה לא טוב אם זה לא ככה. אז בואו נתחיל. מה מאפשרות הגדרות התבנית שתכף אנחנו ניכנס אליהן? אז א' זה להגדיר צבעוניות, 2. להגדיר מפלג חדשות שאנחנו נלמד היום, 3. להגדיר סוג סליידר לעמוד ראשי, ו-4. הגדרת עמוד צור קשר. אז אנחנו עכשיו עוברים לתבנית עצמה, נעבור לאתר, אני אשתף אתכם במסך. אוקיי, עכשיו אתם רואים בעצם את המסך שלי. אנחנו עובדים על התבנית של האתר דמו שלנו, שאתם מכירים מקודם. אנחנו הולכים בניהול, אנחנו ניגשים ל-Theme, CNews,
FM, אוקיי? וכאן יש לנו בעצם את כל הצ'אבים האלה, שאנחנו נעבור עליהם ככה אחד אחד, חלק מתעמק יותר, חלק מתעמק פחות, לפי החשיבות של הדברים. אז נתחיל מ-General Setting. יכול לשנות את הרזולוציה? אני אנסה להגדיל את המסך. בסדר? אוקיי, אז General Settings. אז יש לנו בעצם פאביקון בהתחלה. פאביקון זה בעצם האייקון הקטן שמופיע לכם בלשונית, שלמעשה מופיע כשאתם פותחים אתר חדש, אז במידה ויש לו פאביקון, אז זה ממש תמונה קטנה, כמו גוגל, שמופיעה לכם בלשונית. אז יש לכם אפשרות להוסיף את זה לאתר, וככה בעצם שאתם גולשים לאתר בספר, אז יוכלו לראות בלשונית את האייקון הזה. זה צריך להיות בגודל של 16 על 16 פיקסלים. אז במידה ואתם רוצים, אתם יכולים להוסיף את זה לאתר, זה משהו ככה קטן כזה במידה ותרצו לעשות. בנוסף, יש לנו כאן את ה-Image Logo, זה בעצם הלוגו שלכם, של בית הספר. מכאן מעלים את התמונה. יש לכם כפתור upload, פשוט מעלים את התמונה לכאן. טקסט לוגו, במידה ואין לכם image logo, יש לכם טקסט רק, אז אתם כותבים פשוט את שם בית הספר בטקסט לוגו, למשל במקרה שלנו אורן אבין. לוגו פונט פאמילי, זה פשוט אפשרות לשנות את סוג הפונט או את הצבע, יש לכם אפשרות גם לעשות את זה. סאבטייטל לוגו, זה בעצם הסלוגן. מה שמופיע מתחת לשם בית הספר, יש לכם אפשרות להוסיף כאן טקסט. אני מזכיר, סאבטייטל לוגו וטקסט לוגו, הם מופיעים במידה ואין לכם אימג' לוגו, שציינתי בהתחלה. במידה ואין לכם אימג' לוגו, אז יש לכם אפשרות שיהיה לכם כיתוב טקסט לוגו וסאבטייטל לוגו. סאבטייטל לוגו פונט פאמילי, גם אפשרות לשלוט על הצבע ועל הפונט. ודבר אחרון, footer copyright text, זה בעצם מה שמופיע לנו בתחתית הדף שלנו, בדף הבית. אתם רואים כאן, הוא קם על ידי WordPress, תכנון ועיצוב בניית אתר, ובעצם המשפט הזה הוא לקוח מכאן, אתם יכולים לשנות את זה, הוא לקוח מכאן, מה-footer copyright text, אתם יכולים לשנות את זה כאן. אני מזכיר לכם כל שינוי שאתם עושים, צריך ללחוץ על הכפתור Save Option. נעבור ל-Breaking News. Breaking News זה בעצם המשחקים שלנו. אני אשים, נראה לכם איך זה נראה באתר. העדכונים. אוקיי, וזה. זה העדכונים שלנו, זה ה-Breaking News. אז בעצם מה שצריך לוודא שהכפתור צריך להיות על on כדי להציג את ה-breaking news. ניתן לשמר את הכותרת אם אתם לא רוצים שיהיה כתוב עדכונים למשהו אחר, אז ניתן לכתוב את זה כאן. אפשר לבחור את צבע הרקע, ובעצם מה שנוצר לנו כאן זה בעצם לבחור את הקטגוריה, בעצם צריך שתהיה איזושהי קטגוריה שתבחרו, ואז פשוט בוחרים אותה מכאן, מכל הקטגוריות שיש באתר, קטגוריה מסוימת של עדכונים. אתם מגדירים קטגוריה מסוימת, ואז כל הפוסטים שמשויכים לאותה קטגוריה יופיעו לכם במבזקים. כרגע מוגדר עד חמישה מבזקים ל-Breaking News. אז זה בעצם הנושא של המבזקים. פשוט צריך שתהיה לכם קטגוריה שהיא תהיה מוקדשת לנושא של מבזקים, אתם נותנים לה את השם, במקרה הזה נתנו שם עדכונים, ובחרנו את זה מכאן. ברגע שאתם יוצרים את הקטגוריה, אז היא מופיעה לכם ברשימה הזו. אתם יכולים לבחור את הקטגוריה, ואז היא תופיע לכם. ואז בעצם בצורה אוטומטית המבזקים נשאבים מאותה קטגוריה. בלוג פוסט סטינג, זה בעצם הגדרות של פוסט. אז את הרובריקה הראשונה, סינגל פוסט דיפולט סיידבר, אתם משאירים על נאן. כרגע אתם לא צריכים להתעסק בזה, זה אפשרות שיהיה סיידבר, בר ניווט נוסף,
פר פוסט, וזה פחות שימושי, זה לא כל כך מומלץ, אז להשאיר את זה על מן. פוסט פריוויו אוטו אקספרט בלנק, זה בעצם אורך התקציר. אמרנו שאתם יכולים ליצור תקצירים לפוסטים לצורך וויג'יטים ולסליידר, אז אתם יכולים להגדיר בעצם את מספר התווים שהתקציר יציג, עד 200 הגדרנו בשלב זה. בלוג פייג' סליידר, ואתם משאירים אותו על אוף, זה כרגע לא רלוונטי, זה מיועד לדפים שהם ייצאו בלוג. קטגורי לייר סטייל, זה בעצם אפשרות לשלוט על תצוגה של קטגוריות, אם אתם רוצים שתוצג לכם תמונה גדולה, או שתוצג תמונה קטנה, שזה סביבה טקסט. אני אראה לכם איך זה נראה. ככה נראית, זה המראה שכרגע מוגדר ל-Big Image, ואם אני אבחר ב-Small Image, נשמע את השינויים. אתם רואים שהשתנה לנו התסוגה לתמונה יותר קטנה ועל ידה הטקסט. אז זה בעצם משפיע על זה, זה מיועד לקטגוריות למעשה. ככה זה נראה. אני אחזיר את זה למה שזה היה, ל-Big Image. אוקיי, קטגורי סליידר, אנחנו ממליצים להשאיר אותו על אוף, זה פשוט מוסיף לכם עוד סליידר נוסף, זה קצת מעמיס לדעתנו, אז אנחנו ממליצים להשאיר אותו על אוף. ברד קראמפ זה פשוט פירורי לחם, זה מופיע לכם למעלה באתר, זה עוזר לכם לנווט באתר, מציג לכם איפה אתם נמצאים בהיררכיה שבאתר. הנה, למשל אנחנו נמצאים בראשי תחת חדשות. אתם רואים בעצם את הניווט באתר. זה ברד קראמפ. אמרת בלוג פוסט פר פייג' זה גם מיועד לדף מסוג בלוג, אנחנו לא ניגע בזה, זה לא רלוונטי. שייר פוסט לינק סינגל פוסט, זה בעצם כפתורים של שיתוף פוסטים. ברגע שזה מופעל, זה פשוט מאפשר לכם לשתף את הפוסטים ברשת חברתית, כמו פייסבוק, נראה לכם איך זה נראה, ניכנס לאחד הפוסטים. זה בעצם הכפתורים האלה שמופיעים לנו כאן באפור. יש לכם אפשרות פשוט לבחור שזה לא יהיה קיים, זה שתף פוסט. אוקיי, אז זה שייר פוסט לינק נותנים לפוסט. ו-Related Post Settings, זה מתייחס בעצם לפוסטים משויכים, פוסטים משויכים לפוסט מסוים, אני אראה לכם לדוגמה. מופיע למטה, אתם רואים בתחתית הפוסט, קטגוריה של פוסטים משויכים, וכאן יוצגו בעצם כל הפוסטים ששייכים לאותה קטגוריה. נכון, עכשיו יש כאן אחד, אפשר להגיד, אפשר שיהיו כאן עד 4 פוסטים, זה פוסטים משויכים, אתם רואים מוגדר number of posts to show, פה, אנחנו ממליצים להשאיר את זה על 4, ולא להגדיר יותר, כי זה אז זה מתעוות, האתר מתעוות, אז תשאירו את זה על 4. ו-Query Type זה פשוט יודע להתייחס האם זה פוסט משוייך לפי קטגוריה, או פוסט משוייך לפי תגיות, או לפי מחבר. אנחנו ממליצים להשאיר את זה על קטגוריה. והנושא של הגדרות של פוסט. עכשיו בואו נדבר קצת על הגדרות של סליידר. אז יש לנו אפשרות לראות את הסליידר בשני פנים, יש לו שני פנים. אחד זה הניבא סליידר, זה הסליידר הזה, הרגיל. נראה לכם אותו. זה הסליידר הזה, עם התמונות המוקטנות בצד ימין. ואם נבחר בפלט סליידר, אז נראה איך זה משתנה.
התמונות פשוט מופיעות לנו בתחתית, בצורה כזו. התמונות מופיעות למטה. זה בחירה שלכם. נחזיר את זה בחזרה. ביג סליידר, במידה ואתם רוצים שיופיע לכם סליידר לאורך כל הדף, לרוחב כל הדף, אז אתם יכולים להגדיר אותו כסליידר גדול, ואז הוא פשוט יהיה לאורך כל הדף. סתם לנזנב סליידר, זה פשוט זה התמונות המוקטנות, יש לכם אפשרות לנזרר אותם שהם לא יופיעו. זה התמונות המוקטנות, יש אפשרות שהם לא יופיעו בכלל. אז אם אתם רוצים להסיר אותם, אתם יכולים להסיר אותם מכאן. Thumbnail is not slider. Show beginning of post-text content in slider caption. זה פשוט שואב את תחילת הפוסט ומציג את המלל הראשוני בסליידר. זה המלל שמופיע לכם כאן, ימין שדה, חדר כושר וכן הלאה. זה המלל שמופיע בסליידר. טייטל פור בקסטופ ניוז זה בעצם השם של הסליידר, אתם יכולים לשנות את השם ואז זה פשוט מחיי בית הספר, זה מה שמופיע לנו כאן מחיי בית הספר, זה שם של הסליידר, אתם יכולים לשנות אותו למה שתרצו, זה נקרא טייטל בג' טופ ניוז. קטגורי ניים לסליידר קפשן זה אפשרות להציג איזשהו ריבוע עם שם של הקטגוריה, של הפוסט בעצם. אני אראה לכם איך זה נראה, אני אפעיל אותו, אנחנו לא רוצים להפעיל את זה, כי זה מספיל את הטקסט. אני אראה לכם איך זה נראה. אוקיי, שימו לב, נוסף לנו ריבוע קטן עם שם הקטגוריה של הפוסט בעצם, שמוצג. אז זה בעצם, אנחנו מנסים להשאיר את זה כבוי בגלל שזה מסתיר את הטקסט. אז ככה, אני רוצה להשאיר אותו כבוי. אני אשמור את זה, עדכון הזה. Number of slices in slider, pause time, animation speed slider, זה מתייחס בעצם לאנימציה של הסליידר, איך שהוא מתחלף, כמה זמן מופיע כל תמונה, זה ההגדרות האלה. Speed של הסליידר וזמן שהתמונה מוצגת בעצם. Navigation slider arrow, יש לנו חצים בצדי התמונה, אלה החצים של הניווט. שמופיעים לנו כאן, יש לנו אפשרות לנטרל אותם, שהם לא יופיעו. סוג האנימציה, איך התמונות מתחלפות, יש לכם אפשרות לבחור מתוך הרשימה הזו. כרגע זה מוגדר על פייד. The number of items in the slider, כמה פריטים בעצם מוצגים, אז מוצגים ארבעה מוצגים ולא יותר מזה. אז נשאיר את זה על 4 וQuery Setting Slider, הסליידר הוא מוצר כרגע לפי, לפי תגיות של פוסטים, התגית שהגדרנו היא סליידר, מה שאתם עושים אתם יוצרים פוסטים ולפוסטים אתם נותנים תגית, אנחנו נתנו תגית בשם סליידר, לאחר מכן באים לכאן ובוחרים בתגית הזו, בתגית סליידר כרגע זו התגית היחידה שקיימת לנו באתר, אז היא מופיעה לנו כאן. בוחרים בתגית הזו, ואז באופן אוטומטי כל פוסט שתיתנו לו תגית סליידר, אז הוא יופיע לנו בסליידר עצמו. הוא ימשוך את הפוסט מהסליידר. אז זה ככה שתדעו, זה מוגדר מכאן. פוסט טאג. הראינו לכם לגבי תגיות, זה נמצא בגוף הפוסט. אם אני אלך רגע לפוסטים, אני אראה לכם רק איפה זה נמצא. רגע. הנה, כאן בעצם נותנים תגיות לפוסטים. אז כאן פשוט רושמים סליידר.
סליידר ולהוסיף, ואז הוא מוסיף לפוסט את התגיד סליידר, ואז הסליידר באופן אוטומטי ישאב את הפוסט הזה עם התגיד סליידר. שבעצם יש לנו רק ארבעה פוסטים שמוצגים לסליידר. אוקיי, אני חוזר להגדרות של התגמית. אוקיי, אז סיימנו למעשה עם הסליידר, ואלו הגדרות של הסליידר. Image Resize. כאן זה פשוט הגדרות של התמונות, כמה הוא מציג את ה... כמה הוא חותך אותן, את התמונות שאתם מגדירים כתמונה ראשית לפוסטים וכן הלאה, יש לכם אפשרות לשחק עם זה, אנחנו פחות ניכנס לזה, אתם יכולים קצת לשחק עם זה, לראות מה קורה. אין פה יותר מדי מה לגעת. טופוגרפי זה פשוט הפונטים שאתם משתמשים בהם. אתם יכולים גם קצת לשחק עם זה, לראות מה קורה, אנחנו פחות ממליצים לגעת בזה, כי הפונטים הם בסדר כמו שהם, ואנחנו פשוט לא בטוחים עד כמה יש תמיכה בעברית לכל הפונטים האלה, אז פחות כדאי להתעסק. סטיילינג סטיילינג, זה בעצם אפשרות לבחור את הרקע, רקע הצבע הרקע של האתר, אנחנו ממליצים להשאיר אותו הלבן כדי שיהיה לכם ניגודיות, הניגודיות הכי טובה היא שחור הלבן, אז אפשר לבחור בעיקרון צבע רקע אחר. ואת ה-Predefined Color Schemes, יש לכם אפשרות לבחור בעצם את הריבועים שמופיעים לכם באתר, איזה צבע הם יהיו, אני אראה לכם למה אני מתכוון. אלה הריבועים האלה. יש אפשרות לבחור בצבעים אחרים. בצבעים אחרים לזה. אז עושים את זה מכאן, פשוט בוחרים, יש לכם כאן את הצבעים. וכל השאר זה בעצם הגדרות של התפריטים, את הצבעים של תפריטים, של הלינקים, אתם יכולים לשחק עם זה ולשנות. יש לכם כאן כל ההגדרות של הצבעוניות בסטיילינג סטים. נלך ל-Advertising סטים. פה בעצם יש לכם את ה... מופיע לכם את הלוגו של אורט בעצם אמור להופיע. זה מופיע בצד שמאל של האתר. אתם צריכים לוודא שזה דלוק, שההדר בנר שהוא על און. יש לכם אפשרות להוסיף ריווח פה בהדר בנר מרג'ין טופ, בעצם בגובה, אפשר לרווח כאן ולרשום מספר והוא יודע להפוך את זה לפיקסלים מבחינת הריווח. והתמונה עצמה, התמונה של לוגו של אור שאמור להיות שם, אז אם כאן מעלים אותה. ואפשר להגדיר גם לינק, שהתמונה עצמה תהיה לינק לאתר אורט למשל. אז מכאן אפשר להוסיף את זה, את הלינק עצמו. השאר זה הגדרות של ביינרים, שזה לא רלוונטי לנו. CEO setting זה פשוט לעזור למצוא את האתר במנוע חיפוש, להוסיף תיאור האתר להוסיף תיאור האתר מופרד על ידי פסיקים, ועל אותו עיקרון מילות מפתח, שזה בעצם רק עוזר למנוע החיפוש שלנו ככה לאתר את האתר, להציג מילות חיפוש וכן הלאה. אז זה לצורך העניין הזה, יש לנו את ה-CEO setting. Contact Page Setting זה בעצם הדף צור קשר שיצרתם עם מירי, אז יש לכם אפשרות לשלוט בעצם על מה שהוא מציג. המייל שאתם יכולים לקבל, ברגע שממלאים את הטופס בדף הזה, אז אתם מזינים אותו כאן, את המייל שבעצם מתקבל. את האימייל של בית הספר מזינים כאן, your email, your location בעצם הכתובת, your phone, טלפון בית הספר, וקישור לאתר מסוים, אם אתם רוצים לקשר לאתר נוסף, אתם יכולים לעשות את זה. זה בעצם ההגדרות של ה-Contact Page, של הדף צור קשר, וכאן אתם שולטים על זה.
social networking זה בעצם הגדרות של כל ה כל הקבוצות שיתוף שלכם, כל הדף פייסבוק אם יש לכם, טוויטר אם יש לבית ספר, ועוד ועוד דברים שיש לכם כאן, אתם פשוט צריכים להזין את הלינק. יש גם יוטיוב פה ברשימה. מה שאתם בעצם מפעילים את זה ומחווים את זה מהכפתור הזה, אני אראה לכם איפה זה נראה באתר, זה מופיע פה למעלה. אם אתם רואים שיש לנו כאן טוויטר, פייסבוק ויוטיוב, פה למעלה, אז זה בעצם מופיע לנו כאן. אז זה לגבי ההיבט החברתי. וגוגל סרוויסיז, יש לנו בעצם את הקוד של גוגל אנליטיקס שיופיע לכולם אחר כך באתרים. שאנחנו נזים את זה בהמשך, הקוד של גוגל אנליטיקס. והמפה שמופיעה לכם בדף צור קשר, אז מכאן היא שואבת את המיקום. מכאן אתם מגדירים את הכתובת של בית הספר, ואז זה מופיע לכם בדף צור קשר באופן אוטומטי. אז מכאן אתם עושים את זה. זה בגדול לגבי הגדרות. אנחנו נחזור למצגת. אוקיי, אז אני רוצה רק לעבור על כמה דברים שאמרנו לכם, המלצנו לכם להשאיר לפי מה שאנחנו מציעים. אז בקטגורי סליידר, בבלוג אנד פוסט סטינגס, אנחנו המלצנו להשאיר את זה על אוף, כי זה פשוט מפריע לכם באתר. ו-number of posts to show, ו-related post settings, והפוסטים המשוייכים, להשאיר על 4, לא לעשות יותר כי זה מעוות את האתר. ו-slider settings, להשאיר גם את זה על off, category name and slider caption, גם את זה המלצנו להשאיר על off, וב-number of items in the slider, המלצנו להשאיר את זה על 4. זה ב-slider settings. אנחנו חוזרים על זה רק כדי שתזכרו, זה מופיע לכם כמובן וגם זה יהיה בהקלטה. כמה עדכונים שחשוב לעבור עליהם. אז ככה, אז סידור פוסטים, זה גם שאלות של נאווה, דברים שנאווה העלתה, יש כאן התייחסות. סידור פוסטים יותקן תוסף, יהיה בעתיד תוסף, אנחנו עובדים על זה, שתוכלו לשלוט בעצם על סדר הפוסטים. כרגע זה הולך לפי סדר כרונולוגי, זה ישתנה. לגבי טבלה, יש פיצ'ר שהוא, מי שצריך פשוט צריך לפנות אלינו לתמיכה, אנחנו נדע שיהיה לו את הפיצ'ר של הטבלה. יכול להיות שזה, עדיין אנחנו צריכים קצת לייצב את זה, עדיין אם יש לנו קצת בעיות עם זה, אבל בעיקרון יש את האפשרות. לגבי ייצוג של קישור, אנחנו יודעים שכרגע קישור לא מוצג כמו שאתם רגילים, עם קו תחתון וצבע כחול, אז זה יטופל, זה בעבודה של מתכנתים, כדי שזה ייראה כמו המילה פוסט כאן, ככה בצורה הזו. יצירת תקציר באמצעות אפשרות מור. אני רוצה להראות לכם משהו שנאווה התייחסה אליו, זה שכל הפוסטים מופיעים בצורה פתוחה. אז מה שאפשר לעשות, זה אם למשל פוסט מהאתר של נאווה באתר באורט חולון, אנחנו רוצים להראות לכם דרך פשוט לקצר את ה... שלא יצא כל הפוסט ממנו, אלא רק חלק, רק ההתחלה שלו. אבל זה האייקון הזה, זה האייקון שבעצם מאפשר לכם להציג רק חלק קטן מהטקסט. מה שעושים זה פשוט, יש את הכפתור הזה במקום של יצירת פוסט, זה הכפתור הזה שנמצא על יד העץ של הוספת תמונה, זה הכפתור הזה. פשוט, אני אראה לכם את זה באתר, איך זה נראה.
אוקיי, ברגע שאתם מוחצים על הכפתור הזה שהוא נקרא הכפתור המשך קריאה, אז נותר לכם ההפרדה הזאת שכתוב מור וההפרדה הזו, הפס הזה של ההפרדה, ואז בעצם מה שמופיע מעל המור זה מה שיופיע בתקציר, ויציג רק את זה, ומה שמופיע מתחת למור זה מה ש... זה כל השאר, שכל השאר הטקסט למעשה, שברגע תלחצו על המשך קריאה, אז יופיע לכם שאר החומר. אני אראה לכם איך זה נראה באתר. בעמוד הקטגוריה לא בפוסט. אוקיי, ככה זה נראה. זה למשל פוסט עם כפתור מור. זה הפוסט. אתם רואים שהחלטנו לשים את הכפתור מור אחרי המשפט הראשון. ויופיע לכם כפתור המשך קריאה. ואז בעצם יופיע הפוסט המלא. זה כדי שלא יוצג כל הפוסט במלואו, כמו שנאבה אמרה שזה מעמיס וזה באמת מופיע. אז זה לגבי זה. ודבר נוסף שאנחנו רוצים להראות לכם זה נטרול מנגנון תגובות. אני אראה לכם איך לנטרל בעצם את המנגנון תגובות. אני אעשה לכם שיתוף. אז יש כמה אפשרויות כדי לנטרל בעצם את התגובות. יש נטרול פר פוסט, אפשר לעשות לנטרל את התגובות לפוסט מסוים, אתם הולכים לדיון, גוללים פשוט למטה, עד לדיון, ואז פשוט מסירים את הווי מפתוח לתגובות. ברגע שיש וי ניתן, זה פתוח לתגובות, ברגע שמסירים את הווי אז זה כבר לא פתוח לתגובות. אפשר לעשות את זה גם לכמה פוסטים בו זמנית, לא רק לפוסט אחד, למשל, אני אלך לכל הפוסטים, אני אסמן כמה פוסטים, עריכה קבוצתית, עריכה, והחל, ואז תגובות, לא להרשות. ככה בעצם מגדירים, נלחוץ על התקן, ואז בעצם מגדירים לכמה פוסטים שאתם בוחרים ספציפית, שלא יהיו להם תגובות. מה גם, אם אתם לא רוצים שיהיו תגובות בכלל באתר, אז אתם הולכים להגדרות. Disable comment. ופשוט בוחרים באופציה הראשונה, מסמנים את הכפתור הזה של everywhere, בעצם מבטלים לגמרי את האפשרות של תגובות בכל האתר על ידי סימון הכפתור הזה. ושמור שינויים. אוקיי. זה לגבי נטרול תגובות. ככה, דברים אחרונים נוספים, אייקונים של קישורים שימושיים יותקן תוסף. אנחנו מדברים על האייקונים שיופיעו לכם באתר של קליקיט למעלה בצד שמאל ליד התמונה המתחלפת, התשעה האייקונים האלה של גוגל אפס וכן הלאה וכל הדברים שהיה לכם שם, אז זה בעצם יותקן תוסף, שיהיה לכם את זה כמו שהיה לכם בעבר. ובקשה שלנו יש עליכם, זה במידה ואתם נתקלים בהודעת ארור, אז פשוט לשלוח לנו תמונת מסך עם ה-IP שלכם. כדי להשיג את ה-IP שלכם אתם פשוט צריכים לכתוב What's my IP והתוצאה הראשונה בגוגל אתם מוכרים, ונשיג לכם את ה-IP שלכם. אנחנו צריכים בעצם את זה, ונראה לי גם את הקישור של הדף שממנו יש לכם את האירור. זה דברים ככה, במידה אתם נתקלים באירור, כי אנחנו מנסים לעלות על מה בעצם גורם לזה, אז ככה אתם תוכלו לעזור לנו. אז ככה זה בגדול. אוקיי. אוקיי, אז אם יש לכם איזשהם שאלות שאתם רוצים להעלות את הזמן, אתם יכולים לכתוב לנו ואנחנו נתייחס.
אוקיי, לגבי QA, אז ככה, אנחנו רוצים שאתם תעשו QA לאתר. מה שזה אומר זה פשוט לעבור על האתר, לראות שהכל תקין ומשתמש, פשוט לשחק באתר, להקליק על כל מיני קישורים, להתכנס, לראות שהכל תקין בעצם. זה הרעיון של QA. ומה שאנחנו נבקש מכם כמטלה, זה פשוט לשלוח לנו צילומי מסך של דפים שאתם תבחרו באתר, בבית, כמה דפים פנימיים, לשלוח לנו, להעלות את זה לפורום. זה בעצם המטלה שלכם. וזה בגדול, כאילו מה שצריך לעשות, פשוט לעשות בדיקות באתר, לראות שהכל תקין, כאילו להשתמש. אז זה שאוטר תמיד. אני נחשב את הפוס. מה קרה? נאבה, לגבי השאלה שלך, על המשפט פורסם על ידי, אנחנו בודקים את זה, אם אפשר יהיה להסיר את זה, כרגע לא ניתן להסיר את זה. ואז אנחנו בודקים את הנושא. לגבי השאלה שלך נאבה, לגבי פיקאסה, יש תוסף מסוים שאני צריך להפעיל אותו, שאנחנו מפעילים, הפעלנו אותו עכשיו לכולם, אז בעיקרון במידה ותהיה לכם בעיה, אז תגידו לנו, לא צריכה להיות בעיה עכשיו אבל. אז פשוט תנסו, במידה ויש לכם בעיה, אז תגידו לנו, בינתיים אני לא מדבר עליו בגלל זה, עכשיו אני מחכה לשאלות שלכם פשוט. אני רק מזכיר שצריכים לבצע את ה-QA ויש לכם שבועיים כדי להעלות לנו את לפורום את הצילומי מסך של האתר שלכם. אפשר לעשות את זה בקובץ פאורפוינט, איך שנוח לכם. צילומי מסך של האתר, לצלם דף של דף הבית, לצלם כמה דפים פנימיים, להראות לנו בעצם איך נראה האתר על ידי צילומי מסך. לא כרמלה, אפשר או את זה או את זה. אני תמיד אומר שאלות את שניהם.
כמו שהסברתי, QA זה בעצם בדיקות שעושים באתר, זה בדיקה שבעצם, כמו שעידו כתב, שהכל עובד תקין, כמשתמשים, שמשתמש נכנס לאתר, שהכל בעצם נראה כמו שצריך, שהכל עובד כמו שצריך, זאת הכוונה. לעבור פשוט דבר דבר באתר, פשוט לראות שזה עובד. אוקיי, אם אין לכם שאלות נוספות, אנחנו מחכים. אז עידו שם לכם את הכתובת. אם זו הכתובת, what's my IP? או פשוט לרשום בגוגל, what's my IP, הוא יביא אתכם לאתר. קטי, זה בשביל, במידה ויש לכם שגיאה, error, אז אנחנו מבקשים שתשלחו לנו בנוסף לצילום מסך וקישור, את הכתובת IP שלכם. טוב חברים, אז תודה רבה לכם, ואנחנו כמובן זמינים לכם במידה ואתם צריכים אותנו במיילים, בטלפון.